צלולה חוגגת יום הולדת, אבל יש פה עוד מישהו שחוגג איזשהו אירוע משמח. גם אירוע לבבי זה אירוע. אסתי. גם אירוע מוחי זה אירוע. אסתי, את חוגגת משהו? לא, כי אצל כל ההפגנות היית. אבל אני לא חוגגת הפגנות. מה, אף אחד לא חוגג פה כלום? רק אני, רק אני. אה, אוקיי. How do you say? לא, אני רוצה תחרות היום עם תלולה. וואו, אז תחיל את היער סתם כזה. אוקיי, איפה התיירים? We have friends, we have Japan, we have Italy. איפה היית? רגע, שנייה, אני אביא אותם. איפה היית לי? איטלי? איטלי? לא רוצה. איפה הפרנס? אני רוצה רק להתלונן פה לבר, אני הזמנתי איזה מלא. זה הגיע לי רגע. מה זה פרנס? אבל אתה מדבר עברית. לא, הוא עונה לי ואומר לא. לא, אתה לא מדבר עברית? בוא. כבר לפי עברית. הוא לא מדבר, הוא עונה. העיקר שהוא עונה, בוא. אוי ובואי, תלו לה יותר נשית ממה. הביאו לי מתנת יום הולדת. תעלה. נשנוש. תעלה, הכל הוא מבין, אבל הוא לא מדבר איתו. עלה, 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 עלה. רגע, היה איטלי. תרתי משמע, עלה. מה, איפה, מי המקסיקני? לא, זה התאילנדי. טאקוס, לא, מקסיקו. לא? זה המקסיקני, איפה היפני? Where is Tokyo, where is Tokyo? טוב, עדיף את המקסיקני. היי, תנק יו. קם, קם. נו, נו, יו. בסדר, תביאו גם אותה, גם ככה היא לא רואה כלום. ויבי, תובילי אותה. בוא. Here. בוא, ויבי, תובילי אותה. אוקיי, היי, יו. טוב, לא להאמין, זה ויבי יפני. First of all, you have to say in your language, happy birthday, תלולה. אוקיי? לא, רגע, שנייה, היפנית מתוחכמת, שנייה, אני מצטערת, שמו פה מצפת פצפת. שנייה. היי, אם עלי מפחידה, אני עוברת לפה. אוקיי, wait, but now they're gonna stay happy birthday, תלולה. רגע, תלולה, את צריכה להיות באמצע כי את בתחרות. כן, רגע, תלולה, את מסוגלת? טוב, אני שואלת, היא מסוגלת להתכופף על הנש. נראה לי שהתשובה ברורה לחצי מתל אביב. התשובה בגור. טוב, רגע, אבל שנייה. זה רק מזכיר לי סיפור שסיפרתי פה קודם לחברים בחוץ. היה ערב שאני הייתי בהצגה, אז לא יכולתי לבוא. כאילו להופיע, אז ציונה וקיי הופיעו פה. זה עורך אותי על הפצפצים! מה? בי קרפול, בי קרפול. לא, אני סתם חולקת כי אני כאילו מצחיקה, אבל... רוצה לומר שנייה. ציונה וקיי הופיעו עם ג'ואנה רס פה. נכון. ואני באתי כאילו על הגברו. ואז אמרתם, תלולה, תלולה, ואז בא אליי מישהו ואמר לי, היי, ואמרתי לו, וכזה אני על הגברו, ואני אומר לו, מה קורה? כאילו, ואני לא מזהה, ואני אומרת, לא מזהה? אתה לא מזהה? ואני כזה, לא. הוא אומר לי, מצאת לי בברקפסט. אוקיי, לא זוכרת. טוב, רגע, קיי, רגע, תסתכל. חצי מהעיר הייתה שם. It's her birthday, she's drunk, she's the bigger. מה, אני אכתוב ספר על חיי חצי מהעיר, זאת חיפול. 11 שנה. לא, זה הייתי חוזר. מאמי! הלו, זרע. זה הנוסחה. מה זה ספר? זרע זירו. זה הנוסחה. אוקיי, now you have to say happy birthday, תלולה, in... How do you say it in Brazil? לא, זה... מחיקו, מחיקו. אני מלמדת, טאקוס, אני אצלי אוכל מקסיקני, ברזיל, כל ה... אוקיי, הנה, מחיקו, מחיקו. How do you happy birthday, תלולה? Feliz cumpleaños. רגע, אני חייבת לפני כן שהיפני תראה לכם את הסנפירים שלה. Do you want to see your shoes? From bamboo. What? Do you like this? Do you like this? Show them your shoes. אני לא מבינה גם אנגלית. וואו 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 וואו. תלולה, איך אומרים ביפני? וואו וואו וואו. Your shoes. טוב, השטיח נראה כמו הנעליים של הרב שטבים. How do you say happy birthday? טנג'ובי עומד איתו. זה נראה לי מזל טוב, תמותי אמן. רגע, עוד פעם, again. טנג'ובי עומד איתו. תמותי. זה יתארך. And France, France? And France, happy birthday to תלולה. בוא נדיבר. פתוח חומש. פתוח רומש? רומש! זה כבינה! זה נשמע כמו משהו כאילו. סליחה, לא, זה כבינה, זה לא... זה לא... It's not happy birthday, I speak French, a parle français. אני זוכר את המילון מספר 3. בוא נדבר, סר! כסה פרומש, פרומש זה מנג'ה פרומש. צ'יז, I know, so why do you call her cheese for her birthday? What did you say? אני מבינה, לא יפתו עלייך, חודות מוצאתת בכל הספורט. אבל לפני שאנחנו מתחילות, רק נברר מה המצב. You are top or bottom?
אני לא מבינה כלום. You are who or we? You are who or we? לא, אני מיפנית. מיפנית זה, תיכנס, תיכנס, נכנס. You are who who? פתית. ממש! ממש! לא, אני מת ויבי! לא, אני מתה ויבי אקטיבית! לא, זה אדירת מצחיק ששולחים אותנו לעולם להביא תיירים ואז הם באים לפה ואנחנו מבריחות אותם. אז מילא מבריחות זה התיירים שאנחנו מביאים, טוב שביטלו את זה כבר. אוקיי, מריומה, לטיפולך. אוקיי, טוב, and you top or bottom? Ask him. Bottom, אוקיי. בקיצור פסיבי. You have a boy, Israeli boyfriend? No. He is from France also? Yeah. Bole, come here, Boni Raimi, passivit or activit? Mami, it's the passivit. Bush, what's going on here? They thought they were going to Israel. And you also, who is the bottom? You're both. Okay, רגע. הם חשבו שהם הגיעו לישראל, אמרו להם, תמיד שבחול אומרים שישראל כאילו זה מלא ערבים וזה, אז הם חושבים שהם הגיעו לאקטיבים. Okay, you're top or bottom? Bottom. What do you think? Hine, this boy is a bottom! And you? He's a bottom and you? What do you think? Bottom. אני חושבת ששניכם ארבע רגליים באוויר. I tell you what I think. You must be in open relationship. זה לכיסא בר, אם נהפוך את הכיסא בר, זה יכול להסביר לכולם, אבל... I think you... I will take this, I will take. Thank you, Kate. You are in an open relationship, because two bottoms need looking for top. And you, okay. And you, Mexico, you, top or bottom? No כפיים לפסיביק! Mexico, top or bottom? Here. You have to ask Italian guy. You have to ask Italian guy! Wow, Italia come here! היום בצד המשלחות, ממש, עוד שנייה אולימפיאדה. רגע, קם. אוקיי. So, you are together? You met here? You are together? In Italia? Ah, you met in Italia, you came to Tel Aviv, you took them off. Okay, so who's top, who's bottom? What do you think? That you're both bottom, that's what you ask. Okay, you ask what I think. I think what I see. Who's the bottom, who's the top? There is one or two tops here. Two tops here? Where? Okay, two tops. Two bottoms, יאללה! אוקיי! נצאתי! ברות רוב! וטאקוס אחד בשבילי לקחת. הכי מצחיק שזו צורקת מכל הבדיחות בעברית, אבל היא לא מבינה עברית. אתה מבין עברית? לא. אוקיי, טוב. אז הכנת את הצ'ייסרים בארמן חמוד? תלול התלמיד. רגע, תלול את משתפת גם. רגע, טוב, היפנית אלפי. תעזרי, גם ככה הסנפירים שלך. רגע, אני רוצה לעשות חיקוי במסיבות של רוב. זה יקד עוד לא לשתות. כל הדלוקות התעוררו. תלול. אין, לפעמים, לא לשתות. הדוכן השם 10,000 שהוא מניפה, אני עד כמה מוכן לניפות ברחבה. מי רוצה לניפה? 25 שקלים. ממש הברמן יודע אנגלית. צריכים עוד אחד. אוקיי. סטנד היר. איטליה נשאר, סבבה. ממש אינטרנשיונל. כן, סטנד היר. So we have Japan, we have France, we have Italy, we have Mexico, and we have Tel Aviv. תל אביב. עמדו באותה שורה. אבל עוד אחד לאספנים. אנחנו מביאים, מאמי, רגע, זה לוקח זמן עד שזה מגיע מיום. לא סאקי. הנה, הוא הביא. אוקיי, and now? עכשיו? מה, זה בוקקר? כן, אוקיי. אוקיי. Who likes doggy style? כולכם, כולם מחייכים, אוקיי. Now in doggy style? Yes, yes. תלול, אתה תזהה את ראשונה, זה... תתכופפי, כן, את רגילה? לא, ממש על הרצפה. בסדר, חמודה. תלול! צלולה, עשי את זה בברקפסט, אני יכולה גם בלימה. כנראה שאני עושה קוטה יותר מדי. בברקפסט אין לה בעיה. שנייה. בלימה, כן. צלולה, נביא לך בנטיות. אין לה בעיה בברקפסט, אבל אני צריכה את זה יותר קלסטרופובי. אוקיי, אז תורידי אותם. Now, in doggy. Yes, like this, like this. Yes. Yes, do like her. Do, do, do. Do, do, do. Do, do. Yes. Do, do. The chaser here. Do, do, מספר לגולו. אני לא יכולה. בסדר, תלולה, לא, תגידי לאמת. מילה הצרפתייה, מה עם האיטלקיה? איטלי, איטלי, אלה, אלה, איסי, ווי. אוקיי, המוזיקה מוכנה, רק כדי שניתן להם את זה. אל תמשכי את הארדיקו, כי זה בזה של מחיקו. כן, אני אומר. מחיקו, be careful from the... אני לא מושכת למחיקו. From the cable.
רגע, רגע, כדי שתראו, אסתי, את רואה? את תהיה שופטת, טוב? אוקיי. רגע, תלולה יש פה, תלולה עם איזה קרוס, אז תחליט. לא, לא, תלולה, תלולה, תנצח אותה עם הגדולה גם. תלולה, אני מבטרת לה כי היא לא רוצה על הברכיים היום. לא, לפחות, תירגעו, לפחות לא בשעה הקרובה. בדיוק. ומי שתכנה זה יבוא. אוקיי. Now, without hands, you have to drink the chaser, אוקיי? תלולה is ready already. אם עליה היפנית לא מבינה כלום. אולי את תנקי אחרי שהם יסיימו? אוקיי. אוקיי, are you ready? Are you ready? One, two, three! Go, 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 go! רגע, תהיו לי. וואו! אתה חצייה? היפנית עשתה את זה? חרפיני! טוב, תקשיבו, אם שאלנו אותה אם היא פסיק, מה זה יו יו? רגע, we have a winner! בבקשה, אסתי, את הולכת לאמץ אותה. לא, לא, טוויסטי, טוויסטי. נמצא הפרס ותיצא ותלולה בבריקפן. כן, אנחנו... אבל אסתי לוחצת יד. אסתי, אנחנו לא בערוץ אחד. יושבת ראש שחר. תודה רבה, ברוך הבא. אוקיי. Thank you very much. Thank you. ניפגש בהגירה. הגיעו לישראל, חשבו שיש אקטיבים, ראית מה זה? אוקיי.